זה סיפור על איזה מישהי שאכלה לי את המיקסים. זה לא זה? די גל מלכה, סטאט בוי. לפעמים כולם רוצים נורמלי, מה יותר נורמלי? איך להיות אני אבל אני לא מסוגל, לא יכול להיות סתם אחד בקהל, כן אני מיוחד, אם אתה לא זה חבל. וואלק אני מיקס אז זה קל פשוט לה על עצמי, על עצמי, על עצמי, על עצמי. על עצמי. אני שונה, איפה שכולם הולכים ישר אני פונה, רק מה שאף אחד לא לקח אני קונה, איפה שכולם תמיד שותקים אני עונה, כי החיים הם קצרים מדי וחוקים בשבילי מיותרים מדי, לא אכפת לי מה אומרים עליי, כי הכוכבים למעלה שומרים עליי. אז כל אחד פה מיקס וזה סבבה בבא, תהיה אתה תמיד וזה סבבה בבא, שקט בדרך כלל או לפחות כולם חושבים שאני בשן חוץ מלפעמים, כי לפעמים